טבלה מדהימה. מה מדהים בה? שהדילוג, כלומר יסוד הדילוג הוא בגימטריה משיח, 358 משיח. כלומר זה היסוד של הדילוג, כלומר פעילות של 358, אבל בשורה יש 358, כדי שיהיה לנו טבלה מעניינת. שהטבלה היא חודש אלול, חודש התשובה, חודש חשוב, אבל חיפשנו את חודש אלול השנה, תשפ"ד, שכל כך הרבה מביאים, מאור הגאולה ואתרים אחרים מביאים, רב דוד, אבו חסירה, ממש האלול הזה, יכול להיות חודש כל הסיכויים, כל הרמזים, אבל מה נעשה? שרמב״ם אומר, אין ישראל נגלים עליו בתשובה. מופיע פה אומנם תשובה בדילוג די גדול, אתה קצת למטה, אבל יש לנו פסוק חשוב, לא פחות חשוב בתשובה, להיות לכם לאלוקים. כן, זה הדבר הראשון. כתוב לפני זה שהקדוש ברוך הוא לקח אותנו כל הוגים להיות לכם לאלוקים ולשאת להם לאלוקים, זה הסיפור לגויים. אני השם! אני השם. טוב, יסוד גדול, דת הדין, אלוקים, אני השם. ולפני זה כתוב, נגיד לעולם, מה זה ישראל? נו, בסדרנו, חסר לדעת, אבל יגיע הזמן שידעו. אבל יש שני, השם יהיה לכם אלוקים, השם, אלה החוקים והמשפטים והתורות אשר נתן השם בינו ובין לישראל בהר סיני ביד משה. נו, זה הכותרת של הטבלה הזאת. אבל רבותיי, לתארתי הופעה כזאת כמו שתראו פה רחוקה להיות מקרית. לא רק שזה 358 גמרת המשיח, אבל משיח פה מופיע פה, משיח סגול, משיח באפור, משיח באדום, שלוש פעמים משיח, אחד, שתיים, פגישה מאוד טובה של משיח, משיח של רבי יוסף, משיח בן דוד, ועוד פעם משיח, לא יאומן. נו, מי זה המשיח? בן ישי בירוק, והוא מופיע ממש יחד עם השנה הזאת, תשפ"ד. צריך לדעת שפגישות טובות עושות גם את הטבלה מאוד משמעותית, כן? פגישה טובה של בן ישי בשנה תשפ"ד, לא יאומן. ופגישה טובה של חודש אלול עם משיח, משיח, אותו משיח. טוב, לראובן, למה הבאתי ראובן? בגלל שראובן הוא הראשון, שבת תשובה, נקרא לציפור עם ראובן. הסייסה של ראובן הוא שנקרא, כן? למה? שבת תשובה. בגלל שראובן היה הראשון שעשה תשובה חזן, אומרים, יש הסבר למה. ואחרים עשה, האדם הראשון, טוב, זה נקודה בפני עצמו, אבל לא היה ראו, הוא ראה והבין את המציאות שזה היסוד של תשובה. אם כן, זה הסיסה של הושע, הוא ש... שוב הישראל עד השם אלוקיך, כי קשבת לאבניך. טוב. לדעתי זו טבלה מעניינת, ש... סקיפ, מה שנקרא דילוג, דילוג של משיח, כלומר שורות, מספר השורות של הטבלה הזאת,
350 יום שונה משיח. אמנם זה גם נחש, אבל מקווה שיהיה משיח, אולי נמצא נחשים האלה שיש לנו היום, נמצא חמאסים האלה, נמצא חיזבאללה, זה הנחשים, זה גם נחש. שלא יהיו, אולי הם יביאו אותנו לתשובה, והם שיביאו אותנו להכרה שהשם באלוקים. ואז נתחגגו להיגאל, לא רק גאולה גשמית של הארץ, אלא גם רוחנית, גם להיגאל שתי גאולות. נחמו נחמו עמי, שיהיה שני נחמה, גם בארץ זהו. אבל הכל אנוכי אנוכי הוא מנחמכם, זה מה שנקרא היום. שהקדוש ברוך הוא אנוכי אנוכי, הוא מנחם אותנו. בין הרבה דברים, אנוכי טבלות ראשונות, לוחות שניות, כן, הרבה. בכל זאת, מה שיש לנו פה זה טבלה מעניינת. הלך. חודש הזה, חודש אלול. השנה הזאת, תרפ"ד, ותקווה שנזכה למשיח בן דוד, למשיח בן יוסף, ולמשיח כמו כורש, שנקרא משיח, הקדוש ברוך הוא קרא לו בישעיהו, פרק מ"ה, כורש משיחי, בגלל שהוא הכיר בישראל. הוא הכיר והאמין בנבואות שישראל הם בעלי הארץ, והתיר להם להתנחל, כן, לא צריך את האישור של היועץ המשפטית או של הבג"ץ, כן, הוא הכיר, הארץ שלהם, מגיע להם הארץ, נותר להם להתנחל, אפילו יותר לבנות בית המקדש, לכן הוא צריך משיחי. יש היום מישהו כזה. זה לא צם. כך אמר הרב קוק עליו, הרב קוק לא פשוט על הצד. הרב קוק זה שהעריך את מלווה מלכה עד 5 בבוקר להמתיק את הדינים, ידוע מפורסם, כן, יודעים את זה, שהייתה מתקפת מנה, שהצליחה. ידוע מפורסם, הרב קוק הבא, לגיס שלו, זה מובא באינטרנט, לגיס שלו אמר לו ב-5, נו, אפשר להפסיק את מלווה מלכה, אף פעם לא עשה את 5, אתה עשה 12, 1, אבל פתאום אמר להם, רבותיי, להמשיך, להמשיך הלאה. יש עוד לכל, להביא עוד אוכל, אליו המלך, נשאיר עוד עוד. כן, נראות לאליהו הנביא, לזה. בבוקר, ב-5, כבר היו בסוף, לזקנים עייפים, אמר להם, רבותיי, בסדר, אתם יכולים עכשיו ללכת לישון. הדנים, הדינים הומתקו, יש מסד מפורסם של דנים שממתקים, כן, שמשתמשים ויודעים להשתמש גם במצבים חקשים, באמת, בקדושה. טוב, זה נקרא מיתוק הדינים, זה ישראל עושים, לכן הגמרתם מיתוק, זה ישראל עם 5 האותיות. בכל זאת, זה משיח שישי כנראה דלתרם, אוי ואבוי, אם המלאכה דיווחר. גם שהיא תיתן מדינה עם אדון אובמה, זה שונא ישראל האסלאמי. היה כמה שישמחו שיש לנו אפשרות לעשות מדינה. מי ישלוט על המדינה? חמאס, אבל כולם אוהבים את חמאס. אף אחד לא מחה נגד מה שהם עשו, נגד הטבח הנורא שהם עשו. כולם הסכימו, למה? הנה, הם מביאים שם בשמי האיראן, שהם אומר שישראל גזלים, גזלו להם את ישראל, את הארץ, ומגיע לזהו. התורה אומרת, נתן שבטי לאברהם, יצחק, שלא מאמינים בתורה ולא מקבלים את התורה, כמו שיש לנו לעלינו שמאלנים, לפידים, כן, היבטים, איפה, דבר, פוליטיקה, כן, רק זה תעשייה חיי ואבוי. בלי תורה אין ישראל, בלי תורה אין גאולה. זה חשובה. זה היסוד של הקיום של עם ישראל. עם ישראל במצב נורא עכשיו, רבותיי. הצפון מצפון תיפתח הרוע מאוד, טילים שקצת קשה לישראל למנוע אותם. ויהוד מלווה מלכה. בכל זאת, המציאות היא שרק
בסייעתא דשמיא זוכים בתפילות, כן, תהילים, אבל גם צריך תשובה, צריך שמירת התורה, מצוות השבת, לא חילול שמחת תורה בשבת, שזה החילול הנורא ביותר. חילול שבת זה כמו עבודה זרה, גם שפעמים יש עבודה זרה. כן, רוצים לעשות מסיבה, כן, 11 חודש, 11 חודש בסוכר הקדיש, כן? נו, איך לעשות את זה? מה לעשות את זה? מה צריך לעשות? לעשות תשובה, לעשות מסיבה, ולהודות, בגלל שלצערנו פגענו בקדושה, בתורה של שבת, ייחסנו את הקדוש ברוך הוא. זה אני לא אומר, זה מה שצריך להגיד. זה מה שצריך לעשות. תשובה, ורק זה יביא לנו את הגאולה, הגאולה הרוחנית והגשמית. לא רק גאולה של הארץ, שבקושי יש לנו היום, שמגרשים אותנו מארץ, כבר ש100,000 נזרקו מהבתים שלהם. אני יודע מה יהיה עוד. אוקיי, זה מה שאני מצאתי, תורה מעניינת, לדעתי חודש אלול בדילוג שזה, לא חיפשתי את הדילוג הזה. אתה לא חושב, אנחנו חושבים שעושים דילוג, מחפשים את המילים שרוצים, שמים מה שרוצים, וזהו. כדאי שתקנו את הטבלה הזאת, אפשר להשיג את זה שבאינטרנט, כן, סופטוור, ולראות. אני לא עשיתי שום דבר, אני רק חיפשתי פגישה טובה של חודש אלול מתפשין פי ד', זה מה שהוא נתן לי, נסתכל למה הוא, שם של 50 מנה, אז חיפשתי, אולי אם יש משיח, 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 משיח. טוב. מקווה שזה יזיז משהו, כמו לא זה, זה לא התורה יכולה להגיד. הלא גדולים ממליצים על זה, הרב שלמה זלמן אוירבך, זה עשה לי ממש, הרב שלמה פישר שכתב מכתב, כמה חשוב לפרסם את זה, כמה זה נכון. אם ההסכמה נקרא, אבל הרב שלמה זלמן אוירבך אמר לה, זה שהוא צדק, הוא יעשה את זה. הרב משה אלבה שלם שראה את זה, אחרים שבדקו את זה, הוא תעשו, תלך עם פרופסור איבס, תפרסם את זה, להחזיר אנשים בתשובה, גאון יש. יש להם יותר חשובים כנראה. כן, יש... טוב, מה נעשה? אנחנו עושים טבלאות. במקום לשבת וללמוד. לא רוצה לשלם, אבל זה מה שאמרים, ממש, הרב שלמה, לא נאמר מה תעשה את זה, תלך, תפרסם את זה, אם אחד יחזור בתשובה, זה גם טוב. זה לא מלא, וידוע שסיפור ברור, לדורון ויסום, שהוא באמת, יחד עם פרופסור איש, מצאו את העניין הזה, כלומר, הרב אייזנדל, ודורון ראה בזה שטח עצום, ממש מדעי, מדעי צהור, המדע ממש מכיר בזה עכשיו, הוא הוכיח מדעי שזה נכון, אבל היה צריך לשבת בזה אפילו ימים ולילות, ככה אמר, כן? וברור, הספר שלו סוף וראשית, אפשר לראות, עבודה מדעית. וידוע, הוא שאל, כן, הוא מביא גם, הוא שאל את הרב אוירבך, מה הרב שמוזן אוירבך? הוא ברוך השם בכולל, רוצה ללמוד בכולל, להמשיך הלאה, אבל הוא רואה פה שטח גדול שיחזיר פשוט אנשים לאמונה, שיראו שתורה משמיים זה מת מהמיטה, כן? אוקיי, יהיו יחידים, אבל הוא אמר לרב שם זה אבא, אבל בשביל זה אני לצערי צריך להקדיש המון זמן לזה, מה לעשות? אמר לו בשום הזה, אני אומר בזה, תפקיד שלך, ייעוד שלך, והוא כתב ספר, ספר בראשית, ספר מאוד חשוב באמת, שמביא חוכמות מדעיות, והנושא בזה התקבל מדעית, ידוע, שלפני כמה שנים, בוועידה מדעית בהונג קונג, מהוועידה שקובעת איזה עבודות מדעיות התקבלו למדע, כמו זה שנשלחו השנה הזאת,
וברוך השם, התקבלו עבודות של דורון, של פרופסור אראלי כמובן, שאחד אומר לי, פרופסור איב, שבתי איתו, כן, פרופסור פרידוסר, כן, אמר לי, אתה יודע, אני בסוף בספר עממי, ופרופסור אראלי בגימסיה, כן, מה אומר, מה ההבדל בינו, מדברים על פרופסור אראליק זה מעל כולם, פרופסור איף סמרי שהבאתי אותו לנושא הזה, לספור מנהל, פגשתי אותו, איך היינו קשורים בגלל הספרים של לשון הקודש, ואני הפגשתי אותו עם איף, איף סמרי, תדע לך שהתרומה הגדולה ביותר לקונים בתורה היה פרופסור אראליק שאתה הבאת. טוב. הכל משמיים, זה לא אני הבאת, הכל משמיים, בבקר פגשתי אותו, וכזה וכזה, אין מקרה. אבל זו המציאות, המציאות שזה התקבל מדעית, כאן היו עוד, גם הרולד גנס, זה מנאסא, עבודה שלא התקבלה, ואלי שעוד, רוטנברג, אני חושב, בכל זאת, המדעים האלה, עבודה, המדענים האלה, עבודה שהן התקבלה, אפילו הם הוזמנו, להרצות על הנושא, בהונג קונג, רק מי שדורון היה חולה על זה, אבל צריך לשפר אותך. כל זאת אחרים היו, פרופסור אראליק הוציא עבודה, שאמר לי פרופסור ריפס, שהעבודה המדעית שלו על הקודם והתורה, אם היו מכירים בזה ראויה לפרס נובל. פרופסור ריפס אמר, אבל לא מה עבודה, אלה שעדיין לא ממנים בתורה, אבל אם הם אומר, אם הם היו עושים מאמצים להבין תורה, לדעת, והיו רואים איך הקודים הולכים עם זה, היה מגיע לו פרס נובל. נו. אבל מה הסיפור? איפה עכשיו כולם ישאלו? הרבה, הבינו הרבה עם הבית הבלו שעשינו ביחד, זהו, איפה עכשיו? איפה עכשיו? האוניברסיטאות תפסו שהוא עובד איתי, שבמקום לעבור למדע, אז הוא עובד איתי עם הרב לורסון, הוא עובד את זה באינטרנט, אמרו לו, אדוני, פרופסור, אם אתה לא ממשיך לתת לנו מדעים, ארטיקלס מדעים, סיינטיפיק ארטיקלס, בגלל שהמאמרים, המדעים שלו, כן, הארטיקלס, מה שנקרא, נתנו הרבה למדע, אפילו אחד הטילים, טילי השיעות, הרבה קשורים לעבודה שלו. נו, הוא אמר לי, נו, מה אני יכול לעשות? הוא צריך כסף לחיות. הם אמרו לו, אם אתה לא ממשיך איתנו, אין פנסיה. הייתי אוסף בשבילו כסף שבקודים וזה, אבל מה נעשה? תופסו אותו, הוא עובד עכשיו על מים. כנראה, עשו ספרים שלו. שהוא מראה שבמים נמצא הכל, אנרגיות, ממש על המים, כן? יש לו מעבדה של מים בבית, והוא ממש גילה דברים עצומים על המים, ספרים, מי שיודע באנגלית, זה נקרא Research on the Water, או Water, פרופסור אראלי, כי זה הוא, אמרתי לו, בסדר, במים, אין מים אלא תורה, כנראה בכל הדברים שמסעת, יש את זה בתורה. טוב, קיצר זה מה שמצאנו, וזה הסיפור. ומתי? מתי נזכה לכך שאנשים יפתחו את המוח, גם את הלב כמובן, ינסו לראות מה זה קודם בתורה. ואני אומר את זה, אחרים, מדענים גדולים חזרו בשבילה בשביל זה. מייקל, פרופסור מייקלסון, אחד מבאמת המדענים הגדולים ברוסיה, רוטנברג, זה הוכחה שתורה משמיים, זה מביא את האדם זה, אבל מה נעשה שהסרטן כזה מפריע? רוב אלה שרואים את הטבלאות שלי, מרגע שהתחלתי לעבוד על הקודים שפגשתי את פרופסור אראלי, אז יותר מ-8 מיליון הסתכלו, רובם גויים. טוב שגם הגויים, אימני, זה חשוב. כן, כל זה, זה המציאות, כל זה יהודים מפחדים לראות, זה ישראלי, מה? ברגע שאתה באמת רואה שזה אמת, צריך לשמור את התורה,
צריך את השבת לשמור, איך נוכל לשמור שבת, לא לנסוע לטייל, לראות סוד חלניות, לראות דברים יפים. נו, זה השרה. זה השרה הגדולה, וזה שהשרה מביאה שרות, מה נעשה? כתוב בפירוש, כל עוד שלא עושים תשובה, יש לנו את האיבים שלנו. אוקיי, נגמור פה, ואנחנו ארחנו קצת בנושא, אבל לדעתנו זה מאוד מאוד חשוב.